לא דיברתי על החוברות באוטובוס. בחוברות עצמם, אגב, כל הסיפורים מופיעים במלואם. אני פה אצטרך כמובן קצת לקצר בגלל מסגרת הזמנים הלוחצת. 19 באפריל 1917, הניסיון השני לכבוש את עזה. כאשר אתם רואים את העיר עזה, ואז היא כמובן לא הייתה כזאת גדולה, היא הייתה יותר מצומצמת במרכזה. קשה לראות, אבל מי שרואה את האנטנה, האדום לבן, מאחורי העיר, שנמצא היום ליעד שם. כמובן הבריטים קראו לזה ביר פרנטז, למושב שם שוחות הבירה, אבל אין קשר בין בירה לבין המקום, רק השם בירה. לקרב באותה עת מתחיל לצאת מאזור שייח עבאס, שזה פחות או יותר אזור הכוחות לכיוון הזה, לכבוש את המצב הזה, שהמצב מאוד מאוד קשה לכיבוש. הם מתקרבים לאורך תפיק הבדי שנמצא מאחוריכם, ואולי כדאי שנעבור לצד השני. מוצב, פה אתם יכולים לראות ראשים של חיילים טורקיים, הכל מופיע אצלכם גם בחוברת. הטנק למעשה מתלקח, הצוות יוצא ממנו, מפקד הטנק נראה יוצא ממנו בוער וסבל מכוויות נוראיות. הוא פונה באופן מיידי לבסיס טורקי עורפי בתל שריע, ועדויות של שבויים אחרים שחזרו אחר כך מספרות על כך שהוא נפטר שם מהפצעים שלו. חלה פרצה שאפשר לראות אותה, מי שהיה מתקרב פה מצד ימין, קברים שכאלה. אבל תשימו לב, בין הרבה מקומות בארץ שאפשר לראות ממש תעלות שנחפרו במלחמת העולם הראשונה. בכל אופן לקחתי אתכם לאחד שכן אפשר עדיין לראות. דיברנו על ה-19 באפריל, הניסיון שכשל, היינו במעוז הטנק. למחרת, למעשה בערב של ה-19 באוקטובר, יורת שדר אלחוט טורקי. הבריטים הצליחו ליירט, שמתקפת מנע, מתקפת נגד, תגיע מבאר שבע לכיוון עזה, בשביל לשבור את המתקפה הבריטית. הם יוצאים. השתמשו בזה גם באזור בצת, אתם מכירים את המרחץ הצפוני. את המבנה הכיפתי שמגן עליהם גם מהשמש וגם בזמן הראשון איזה מהתקופה. אפשר לראות שהחלק האחורי הוא משתי, שם ושם. לא, התחלנו לא מדובר. נקברו בו 139 חיילים, אם אני זוכר נכון, ואני חושב מהר בשביל לוודא את זה, כן. 139 חללים שנפלו בצ'ארג' על באר שבע. אני אומר צ'ארג', זאת הייתה מתקפת פרשים שהגיעה דווקא, עזה נמצאת בכיוון ההוא, והכוחות של אלנבי נמצאים בגדול במזרח. השמה לא פשוטה, כמובן שהטורקים לקחו את זה בחשבון, ובאר שבע הייתה מבצרת עם כל החוגגים. כולם חקרו בתאריך 21 באוקטובר, כולם אחרי הכיבוש.
יותר מאוחר, וככה זה אגב היה נראה בהתחלה, צלבי עץ שעליהם היו חרוטים, השמות, הדרגות, שם היחידה ותאריך הנפילה. האזור נכבש על ידי הפרשים הניו זילנדים. בואו נראה מה כתוב עליה. סמל של ה-RFC. RFC ראשי תיבות של Royal Flying Corps, קורפוס התעופה המלכותי. ה-Royal Air Force, חיל האוויר המלכותי כפי שהוא מוכר היום, הוקם קצת יותר מאוחר. אם זה ינואר 1918, 3 חודשים אחרי זה מוקם ה-Royal Air Force. מפאת קוצר הזמן אני לא אעביר כאן הרצאה עם שקפים ותמונות. ואני גם לא אספר את הסיפור כפי שאני נוהג.